שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכות הבאות לגפת בדף היומי, שיתוף פעולה בין הדרן לבין ישיבת דרישה. ואנחנו יצאנו להפסקה קצרה של בין הזמנים בישיבה, ועכשיו חזרנו ומאוד מאוד שמחות להתחיל איתכם באלול, בסוגיה מרתקת ותוספות מפורסם ומשובח שנמצא בכתובות דף נ"ו, שעוסק בכל מיני נושאים הקשורים לתנאים ולמתנה על מה שכתוב בתורה. אז אי אפשר שלא לנצל את ההזדמנות הזאת לטעום משהו מהתוספות הזה. אז בואו נראה מה קורה בסוגיה, איפה התוספות הזה מונח, והתוספות הוא ארוך ומפלצתי ביותר, אנחנו נסתכל עליו ביחד ואנחנו נעסוק רק בחלקו הראשון. אז ועדיין בעזרת השם יהיה לנו כיף ומשמח. אז בואו נראה, אנחנו נמצא בדף נ"ו, שהסוגיה יושבת על המשנה בדף נ"ד. המשנה בדף נ"ד מביאה מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר. אז בואו נראה, קודם כל את תנא קמא, אומרת המשנה, אף על פי שאמרו בתולה גובה 200 באלמנה מנה, אם רצה להוסיף אפילו 100 מנה יוסיף, נתרמלה או נתגרשה, בין מן האירוסים בין הנישואים גובה את הכל. רבי אלעזר בן עזריה אומר, מן הנישואים גובה את הכל, מן האירוסים בתולה גובה 200 באלמנה מנה, שלא כתב לה אלא על מנת לכונסה. אז קודם כל המשנה פותחת באמירה ש-200 ומנה הם לא סכומים סגורים, זאת אומרת אפשר בהחלט להעלות את הסכומים כמה שרוצים. מה לגבי הורדת הסכומים? כאן יש מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר. רבי יהודה אומר, אם רצה, כותב לבולה, לבתולה השטר של 200, והיא כותבת, התקבלתי ממך מנה. ולאלמנה מנה, והיא כותבת, התקבלתי ממך 50 זוז. זאת אומרת, רבי יהודה, כתובה חייבת להיות אחידה, אפשר לרדת ממנה, אבל אפשר לעשות טריק, כן, שבעצם האישה תכתוב שהיא קיבלה כבר חלק מהכסף. רבי מאיר חולק ואומר, כל הפוחת לבתולה מ-200 לאלמנה ממנה, הרי זו בעילת תנות, וזו מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר, בשאלה אם אפשר להפחית בטריקים הלכתיים מסכום הכתובה, או שמא הדבר הזה מערער על הקידושין. הגמרא בדף נ"ו עוסקת בדעת רבי יהודה, ושואלת עליו ממקומות אחרים שרבי יהודה מתבטא, מתקשה להבין אותו, יש כאן שתי קושיות. בוא נראה, הקושיה הראשונה, הקושיה השנייה, לא ניכנס לכל השקל וטריה, אבל באמת רק כדי לתת איזושהי מסגרת לדיון. אז הגמרא באמת אומרת, רבי יהודה, כמו שראינו, אומר שאפשר, האישה יכולה לכתוב שובר. שואלת הגמרא, בסבר רבי יהודה, אתם כותבים שובר? ואתנן, מי שפרה מקצת חובו, רבי יהודה אומר יחליף, רבי יוסי אומר יכתוב לו שובר. זאת אומרת, בכלל לא מבינים איך רבי יהודה מציע הצעה כזאת, הרי בהקשרים של חוב, רבי יהודה יצא נגד שוברות. אנחנו לא נעסוק בסוגיה הזאת, אתם יכולים להסתכל ברש"י, איך הוא מסביר כאן מה הבעיה, הגמרא, מה הבעיה. אבל זו השאלה הראשונה של הגמרא על רבי יהודה, והיא מיישבת אותה. השאלה השנייה של הגמרא, היא שאלה יותר מהותית וענייני תנאים. בואו נראה מה השאלה. תמה דקטבלי, אבל על פלו. פותחת הגמרא בדיוק בדברי רבי יהודה. רבי יהודה אומר, רצה כותב. כן? אומרת הגמרא, שימו לב שרבי יהודה אומר שהוא צריך לכתוב. זאת אומרת, משמע שרבי יהודה חושב שאמירה בעל פה, תנאי בעל פה, בלא כתיבה של שובר, או סתם, טריק של תנאי לא יעזור פה. שואלת הגמרא, אמאי, למה, מה הבעיה? דבר שבממונו. ושמעינה לרבי יהודה, דאמר, דבר שבממון תנאו קיים. אומרת לנו הגמרא, לרבי יהודה יש שיטה, שעוד רגע הגמרא תראה לנו את המקור שלה, שאדם לא יכול להתנות על כל מיני דברים, אבל על דברים שבממון אפשר להתנות, בדבר שבממון תנאו קיים. וכתובה על בנת דבר שבממון. אז לכאורה, למה רבי יהודה דורש את השובר? למה הוא צריך את הדבר הזה? הוא יכול להסתפק בתנאי בלבד. אז מאיכן מגיעה שאלת רבי יהודה ומי חולק? אז הנה יש לנו עוד מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה. נתניה האומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עליי שאר כסות ועונה, הרי זו מקודשת ותנאו בטל, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, בדבר שבממון תנאו קיים. אז אנחנו רואים מחלוקת, זו מחלוקת מאוד מאוד מפורסמת בין רבי מאיר לרבי יהודה. רבי מאיר חושב ואומר ופוסק שאם בן אדם מתנה גם על המסגרת של הנישואין, על החובה שלו של שאר וכסות, אז הקידושין לא יהיו תקפים. סליחה,
טעות, עשיתי טעות, עוד מעט תבינו את הטעות שלי. אומר רבי מאיר, האומר לאישה ראית מקודש לי על מנת שאין לך להשאר כסות ועונה, כן, הוא משחק עם החובות, שישאר כסות ועונה של חובות דאורייתא, הרי זו מקודשת ותנאו בטל. כלומר, רבי מאיר אומר, אתה מנסה לשחק עם קידושין? סלח לי. אתה תקבל את הקידושין בדיוק כמו שהתורה עשה אותם. אי אפשר לשחק עם המסגרת. מקודשת זה כולל את כל החבילה. לא, אם אתה בא ואתה אומר שאתה לא רוצה את כל החבילה, מה יקרה לך? היא תהיה מקודשת. ואתה תצטרך, אתה לא תוכל להתנגד לקידושים על כל חלקיהם. מה אומר רבי יהודה? יהודה אומר, בדבר שבממון תנאו קיים. יהודה אומר, אפשר להתנות לפחות על האזור של דבר שבממון, כלומר, שאר וכסות. אז שואלת הגמרא, אם רבי יהודה חושב שאפשר להתנות, אז למה, או הוא לא חושב שזה מספיק להתנות גם בכתובה, למה הוא דורש את השובר? אומרת הגמרא, כסבר רבי יהודה כתובה דרבנן, לחכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה. גם זה דבר מאוד מעניין, והסוגיה כאן ממשיכה, אבל כאמור, אני רוצה להגיע לתוספות. לפני שנגיע לתוספות, בואו נסתכל כאן ברש"י. רש"י מדגיש ואומר, מה הבעיה כאן בעל פה? דהוה ליתנא בעלמא, לא הוה ליתנא דמתנה על מה שכתוב בתורה הוא. אז אנחנו בעצם עוסקים פה בסוגיית מתנה על מה שכתוב בתורה, וזה בעצם המחלוקת של רבי מאיר וחכמים, האם אפשר להתנות על מרכיבי הקידושין, על החלקים בקידושין שהם מן התורה, שאר כסות ועונה, של כל אחד מהם יש פסוק, כמו שתלמדו, בעזרת השם. אז אנחנו בעצם הולכים להתעכב על התוספות המאוד מאוד גדול שעוסק בדיוק בנקודה הזו. אז רק כדי לסבר את העין ואת הלב, תסתכלו יחד איתי על האורך של התוספות, כן? כדי שתבינו על מה אני מדברת, ואנחנו נצטרף לחגיגה ונתאם את חלקו הראשון. אז תראו את האורך של התוספות. הנה, התוספות הזה מתחיל בהרי זו מקודשת ותנאו בטל, כן? זה הדיבור המתחיל של התוספות. תוספות ארוך. כאן בצד אתם רואים, תוספות ישנים מביא עוד דברים שנלווים לתוספות הזה, שיטת רבנותם, שאנחנו נעסוק בה, וזה בעמוד הזה. ובעמוד הבא עוד כמעט כל העמוד הוא מוקדש לתוספות הארוך הזה, ולחלק הזה אנחנו לצערי או לשמחתי או אי אפשר לא נגיע היום. אז תדעו לכם שהתוספות הזה זה משהו שכדאי כל שנה ללמוד חלק ממנו, אז השנה באמת אני אפתח אתכם את ההתחלה. אז אנחנו באמת נתמקד בחלקו הראשון של התוספות. התוספות דיבור מתחיל על זה מקודשת ותנאו בטל, יש כאן קושייה, תירוץ דחוי, תירוץ של רי, קושייה נוספת, תירוץ אחר של רי, בקושייה נוספת, אנחנו לא נספיק אפילו את כל זה, אבל לפחות את הקושייה, התירוץ של רי וקושייה נוספת והתירוץ הנוסף של רי, נשתדל להקיף. אז בואו נראה, מה הקושייה שהתוספות שואל? אומר התוספות, עין קוף, כן, על כורחנו בדקף ללתנאי, אי רי, דאמר לה, אם אין לך עלייש ארצות בונה, הרי את מקודשת, ואם לאו, אל תהי מקודשת, מתקה אמר לקמן, תעמד רבי מאיר, דתנאו בטל, משום דמנה על מה שכתוב בתורה, והיא לא כפי לתנאי, טיפוק לי דתנאו בטל לרבי מאיר, משום דבא, תנאי כפול, כדאמר בה אומר. מתחיל התוספות בלטעון טענה, והוא אומר, יאל תדעי לך, שכשעומד גבר ואומר, הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עלייש ארצות ועונה, אז זה לא מספיק. ברור שאנחנו מדברים פה על מצב שבו הוא אמר עוד משפט. ואם יש לך עליי שאר כסות ועונה, אין את מקודשת לי. מאיפה אתה עושה מביא את זה? כי בקידושין דף סמך א', אנחנו נראה שיש שיטה, יש כל מיני דרישות לאיך צריך להיות תנאי מדאורייתא. מאיפה אנחנו לומדים את התנאים מדאורייתא? אנחנו כבר נראה את זה עוד מעט בשקופית הבאה. מהתנאי של בני גד ובני ראובן. בני גד ובני ראובן ניגשו לא מזמן למשה רבנו בפרשת השבוע, ואמרו לו, אנחנו רוצים שתיתן לנו את ארצנו בעבר הירדן. משה אמר, אם תלכו חמושים, חלוצים לפני העם, אז תוכלו להרש את הארץ, ואם לא, אתם לא תרשו את החלק הזה של הארץ, ומשם נולדו את משפטי התנאים, כל מיני כללים. למשל,
שאפשר להתנות על דברים מסוג מסוים. בנוסף שצריך להיות את המבנה הזה של אם אז, כן, תנאי כפול, שאתה אומר גם מה באופן חיובי וגם מה באופן שלילי. אז תוסות בא ואומר, שימו לב שאנחנו מדברים פה על מצב שהאיש אמר, הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עלייך ערך צדבונה, ואם יש לך ערך צדבונה, אין את מקודשת. ושואל התוספות, אם זה המצב, אם האדם באמת עמד ואמר בפה מלא, אם יש ערך צדבונה, את לא מקודשת, שואל התוספות, תימה. אם כן, מה היא מקודשת? הרי אתנה בפירושים אלו על אף ערך צדבונה שאינה מקודשת. את זוכרת מה כתוב שם בברייתא שהגמרא הביאה? שרבי מאיר טוען שבמקרה שבו האדם מתנה שאין לך עלייך ערך צדבונה, מה קורה? התנאי בטל והמעשה קיים. כלומר, האישה כן מקודשת, והגבר הזה באמת חייב לה שערך צדבונה. ואתה זאת אומר, איך זה יכול להיות? הרי האדם הזה אמר בפירוש שהוא לא מעוניין בקידושים כאלו. קידושים על פניו לא יכולים לפעול נגד רצונו המפורש והמדובר של הדובר. הוא אמר במפורש שהוא לא מעוניין בקידושים כאלו. אז איך באה התורה ואומרת, היא מקודשת? איך רבי מאיר בא ואומר, היא מקודשת? תימה, אם כן, מה היא מקודשת? המסקנה הייתה צריכה להיות, אינה מקודשת, נאו בטל, וגם המעשה בטל. הוא ניסה לייצר קידושים אחרים, לא הצליח לו. אז המצב הוא שהאיש והאישה לא קרה כלום. אבל במקום זה רבי מאיר לא אומר שלא קרה כלום, הפוך, רבי מאיר אומר, היא מקודשת והוא חייב. איך זה יכול להיות, שואל התוספות, איך יכול להיות? זה מה שרבי מאיר אמר, הדבר הזה מאוד מאוד משונה, כי אתה לא יכול שהאדם יקדש בעל כוחו על פניו, ואיך אני יודעת שזה בעל כוחו? כי הוא אמר בפה מלא, זה לא דברים שבלב, הוא אמר בפה מלא, אני לא מוכן לקדש אם יש לי עליי שאר כסות ועונה. אז זו ה... קושיה ההתחלה, שהתריס שתוספות תוקע כאן, שבאמת זו שאלה מצוינת. איך יכול להיות שהתנאי קיים, שהמעשה קיים, איך יכול להיות שהאישה הזאת היא מקודשת, אם אמרתי מפורוש שלו. קודם כל מתחיל התוספות ואומר, היית יכול להביא לי תירוץ, אבל זה תירוץ דחוי, שימו לב, ואין לומר, דלכך מקודשת לפי שמקדשה על מנת שתמחול לו, והרי מחלה, אלא דהן מחילתה מחילה. אומר התוספות, בטח, יעל, את רוצה להציע הצעה שנראית לך פשוטה. זאת אומרת, למה הדבר הזה עובד? כי כשמישהו אומר, הרי את מקודשת לי על מנת שלך שאר כסות בעונה, אז הוא אמר את זה, והאישה כנראה מסכימה, נכון? אז היא כנראה מוכלת. זאת אומרת, איך זה בנוי? הוא אומר את זה, האישה מוכלת, וכל מה שבא רבי מאיר ואומר, תקשיבי יעל, המחילה שלך היא לא מחילה טובה, ולכן אין מה לעשות, את מקודשת והתנאי בטל, כי המחילה שלך לא הועילה. למה זה לא תירוץ טוב? זה כשמי תירוץ מצוין. אומר התוספות, זה לא תירוץ טוב, למה? כי יש לנו עוד מקומות שבהם הגמרא, ש"ס, עסקו במתן מה שכתוב בתורה, עוד כמה וכמה מקומות, אחד מהם זה במסכת נזיר, ושם, מתארים את התנאי הבא, הרי אני נזיר על מנת שיש שתי יין ביתמה למתים, הרי זה נזיר ואסור בכולן, מפני שמתנה על מה שכתוב בתורה. נזיר, שבא ואומר, אני נזיר, אבל בתנאי שאני כן שתי יין, בתנאי שאני כן ביתמה למתים. ולפי מה שאתה עושה אמר, הוא אומר במפורש, ואם אני לא שתי יין, אני לא אהיה נזיר. כאן, במקרה של הנזיר, אין צד שני. שיכול למחול. נכון? במקרה של הקידושים יש איש ואישה, האיש אומר משהו, והאישה צריכה למחול, וכאילו מה אומר רבי מאיר? המחילה לא תקפה. כן, יש שתי צדדים. אבל במקרה של הנזיר אין צד שני של מחילה. ועדיין אומרת שם הגמרא, התנאי בטל והמעשה קיים. הוא נזיר. הוא אמר שהוא לא נזיר, אבל הוא כן נזיר, הנזירות חלה, אפילו שהוא אמר מפורש שהוא לא מעוניין בה. ושם אין איזה מחילה שיכולה לפתור לנו את הבעיה. אז חזרה הקושייה למקומה, איך יכול להיות שמישהו מכיל על עצמו משהו שהוא לא מעוניין בו, הרי הוא אמר במפורש שהוא לא מעוניין בו, וזה לא תלוי גם בצד שני. כי זה לא רק בקידושין, זה גם בנזירות, בקידושין אמנם יש צד שני, אבל בנזירות אין. אז איך לפתור את החידה, איך לפתור את הקושייה? אנחנו נראה שתי תשובות, אחת של רי והשנייה של רבנותה. אומר רי, דאי לאו דאי אלפין על מתנאי בני גד ובני ראובן, הווה אמין, שום תנאי אינו מבטל את המעשה, ואפילו לא יתקיים בסוף המעשה, קיים. ואשתא דאי אלפין על מעתם דמאן ניתנה לבטל המעשה, אמרינן דווקא כשאינו מתנה על מה שכתוב בתורה, דומה דבני גד ובני ראובן, שלא ייתנו על מה שכתבו, על מה שכתוב בתורה. אומר רי, הרעיון שתנאי יכול לבטל מעשה, הוא חידוש של התורה. זאת אומרת,
זאת אומרת שאם לא הייתה תורה, אם לא היה כתוב לי בתורה שתנאי יכול לבטל את המעשה, מה הייתי חושבת? שמה שאדם מוציא מהפה שלו מיד מחייב אותו, והוא לא יכול לשחק בשום דבר. שום כלום. ובגלל זה, ברגע שאתה לא עומד בכללים של משפטי התנאים, אנחנו חוזרים למצב הבסיסי, שתנאי בכלל אין לו שום כוח לפעול, לפחות על דברי תורה. האמירה הזאת של ארי היא מאוד מאוד מפתיעה ולא פשוטה, כי ארי בעצם אומר שההיגיון הפשוט לא מאפשר תנאים. ואם אתם שואלים אותי, או שואלות אותי, זו אמירה קצת מפתיעה, כי באופן כללי אנחנו כן חושבים שתנאים הוא משהו שאנחנו לא צריכים את התורה כדי לחשוב עליו, אבל כאן ארי אומר שלפחות על דברי תורה אנחנו צריכים להבין שהתנאי צריך להיות כפוף לכללים מאוד מסוימים, ואם התנאי הזה לא עומד בדרישות האלו, בעצם התורה מתנגדת. השאלה הזאת של ארי היא מעוררת הרבה הרבה מחשבה. חכו רגע, רק נציב אותה כאן. עוד רגע נחזור ונעסוק בה יותר. אני רוצה לפני שנעסוק יותר בריא להסתכל, שלרבנו תם את התשובה אחרת. אתם רואות שכאן יש כוכבית כזאתי על הקושייה, על ותימה, והכוכבית מפנה הצידה לתוספות ישנים, שהוא מביא את תשובתו של רבנו תם. תשובתו של רבנו תם היא הרבה הרבה יותר פשוטה וקלה להבנה מתשובתו של רי. אז בואו נסתכל על מה אומר רבנו תם על אותה שאלה. זאת אומרת, כאמור השאלה שלנו היא איך יכול להיות שהאישה מקודשת, זאת אומרת המסקנה הייתה צריכה להיות שהאישה לא מקודשת, או המסקנה הייתה צריכה להיות שהאדם הוא לא נזיר. איך יכול להיות שהאישה מקודשת, איך יכול להיות שהאדם הוא נזיר, אם הוא אמר במפורש שהוא לא מעוניין בנזירות בסוג הזה, אם הוא אמר במפורש שהוא לא מעוניין בקדושים מסוג זה. ואומר רבנו תם, דהווה מפליג בדברים, ואין זה תנאי כלל שיתקיים התנאי למה דאמר מתנאי למה שכתוב בתורה תנאו בטל. בהווה כמן, כמו על מנת שתעלי לרקיע, דבה הסוחר את הפועל. רבנו תם מפנה אותנו לבבא מציעא. בבבא מציעא מביאים לנו ברייתא שאומרת שיש מחלוקת לגבי מצב שבו בן אדם נותן לאישה גט, אבל הוא אומר לה, הגט הזה תקף רק אם אתה עשי משהו בלתי אפשרי. בואו נראה מה כתוב שם בבבא מציעא. דתניא, הרי זה גיתך, על מנת שתעלי לרקיע, על מנת שתרדי לתהום, על מנת שתבלעי קנה של 100 אמה, על מנת שתעברי את הים הגדול ברגלייך. נתקיים התנאי הרי זה גט, לא נתקיים התנאי, אינו גט. זה דברי תנא קמא. מה אומר תנא קמא? גבר שרוצה על פניו לייסר את אשתו, כן? הוא אומר לה, הנה הגט שלך, קחי, בבקשה, הנה הגט שלך. בתנאי שתעברי את הים הגדול ברגלייך, בתנאי שתעופי לשמיים, בתנאי שתרדי לתהום. היא לא יכולה לעוף לשמיים לרדת לתהום, לבלוע קנה של 100 אמה לעבור את הים ברגליה, נכון? אז הגט הזה תקף או לא תקף? תנא קמא אומר, כל עוד לא התקיים התנאי, הגט לא תקף, הגט הזה תלוי בתנאי. רבי יהודה בן תמא חולק. בואו תראו מה רבי יהודה בן תמא אומר. רבי יהודה בן תמא אומר, כזה גט. רבי יהודה בן תמא אומר, אפילו אם הוא אמר כזה דבר, וזה לא הולך לקרות, אתם יודעים מה יקרה? האישה תהיה מגרושת מיד. למה? כלל אמר רבי יהודה בן תמא, כל שאי אפשר לא לקיימו בסופו ויתנה עליו מתחילתו, אינו אלא כמפליגה וקשר. זאת אומרת, רבי יהודה בן תמא, כשבן אדם אומר לאישה, הנה גיתך, על מנת שתעלי לרקיע, אני חושב, אני הולך להתייחס לדבריו, ולומר שהוא כמפליגה בדברים, מה זה? הוא אמר שטויות, זה גוזמה, הוא לא התכוון ברצינות, אז אם הוא לא התכוון ברצינות, אני ממילא לא מתייחסת לכל החתיכה הזאת שהוא אמר, כי היא לא חתיכה רצינית, מי שאומר על מנת שתעלי לרקיע, הוא סתם אמר שטויות, אז שטויות זה לא חלק מהמשפט, אז אנחנו מוחקים את זה כאילו שהוא לא אמר. אמר רב נחמן, אמר רב על החקר ביהודה בן תימא. אמר רב נחמן, בר יצחק, מתניתי נמי דייקא דקתניא, כל שאפשר לקיימו בסופו ויתנה עליו בתחילתו, תנאו קיים, אי אפשר לקיימו, תנאו בטל, שמע מינה. וזה סוף פרק הסוחרת הפועלים. אז מה אומר רבנו תם? כשבן אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עלייך ארצות ועונה, אנחנו מבחינתנו רואים את זה כאילו אמר לה, על מנת שתעלי לרקיע. אז אם על מנת שתעלי לרקיע זה מפליגה בדברים, גם שהוא אומר, הרי אין לך עלייך ארצות ועונה, זה גם מפליגה בדברים, ולכן זה לא עובד. זה שהוא אמר את זה ברצינות, וחזר אמר את זה, זה נחמד, אבל אין לזה ערך, כי אני רואה את זה כגוזמה באלמה. אז בואו נסכם פה את שתי התשובות של רי ורבנו תם, בסדר? איך יכול להיות שהקידושים חלים? הרי האיש אמר מפורש שלא יחולו. אז רי אמר,
שכל הרעיון הזה של בן אדם בשליטה הוא רעיון מחודש, ואם הוא לא עושה את זה כמו שצריך, אז ממילא זה לא עובד, אבל הוא אמר את המילה קידושין, זה תקף. רבנו תם אמר, לא, אני חושב שזה לא עובד, כי אני פשוט מוחק את המשפט הזה שהוא אמר, כי זה כאילו הגזמה. אז כמובן שכדי להבין את השיטות האלו, יש לי קושיות או קושיות בהבנה, כן, בשתי השיטות. אני עדיין לא מבינה את מה שרי אמר. הרי האדם הזה לא רוצה לקדש. אז מה זאת אומרת שהוא מתנגד למה שהתורה אמרה? באמת באמת מתקשה להבין את רי. ורבנו תם, יש לי שאלה הרבה יותר טענית. מה אם האיש הזה הוא רציני? זאת אומרת, כשבן אדם אומר לאישה על מנת סליל הרקיע, הוא באמת לא רציני. כי הוא כנראה מתעלל. כן, או שהוא מתעלל או שהוא באמת אומר שטויות, אבל כשמי שאומר הרי שעל מנת שאין לך איש ארצות בעונה, זה לא על מנת סלילה לרקיע, מאוד יכול להיות שהוא רציני לגמרי. אז כשרבנו תם אומר, זה, כן, שאין לך איש ארצות בעונה, זה כמו שעל מנת סלילה לרקיע, הוא קצת קפץ כאן, נכון? בין אזור שהוא באמת הפלגה לבין משהו שהוא הרבה יותר הגיוני, שהאדם הזה הוא רציני, ואם האדם הזה באמת יאמר, אני באמת באמת רציני, וגם האישה תגיד, הוא רציני, אז איך יכולים לבוא ולומר שזו הפלגה בדברים? הרי זה לא באמת הפלגה בדברים. אז אני רוצה להציע, שנראה לי שמה שרבנו תם כאן אומר, הוא לא באמת חושב שעל מנת שלי לרקיע, זה כמו על מנת שאין לך אשר כסוס בעונה, על מנת שלי לרקיע זה באמת הפלגה בדברים. אבל רבנו תם אומר שאנחנו, חכמים, בוחרים להתייחס למישהו שאומר, אין לך אשר כסוס בעונה כמפליגה בדברים. זאת אומרת, יש כאן התערבות של חכמים בפרשנות של המשפט של האדם. אנחנו לא באמת מתעניינים במה הוא התכוון, אלא אנחנו מחליטים באופן שרירותי כמעט, לפרש את הדברים שלו כהפלגה בדברים, וזה הדרך שבה אנחנו יוצרים מצב שהמעשה קיים, כי אנחנו אומרים, פה היית רציני ופה לא היית רציני, אבל הוא מבחינתו אולי היה רציני בשני החלקים, אבל אנחנו מפרשים אותו באופן אחר. כדי להבין שיטתו של רי, אני רוצה שנמשיך להמשך של התוספות, כי שם אני חושבת משהו מתחדד בשיטה של רי, אז בואו נראה. אני חוזרת לתוספות הארוך, התוספות מוסיף קושייה נוספת, ואם תאמר, הדתנן בפרק בתר דמנחות, הרי ננזיר על מנת שיגלח בבן חוניו, יגלח בבית המקדש, ואם יגלח בבית חוניו יצא. הוא מפרש בגמרא, היינו תאמה, דהי גבר לציור נפשך מחבן, אמר, נמצא גבר בבית חוניו תרחנה, פירוש, שלכך, אם רצה לגלח במקדש, חל עליו נזירות, ומנו יכול, או אם מנו רוצה לתרוח, הדעת הדעך היא לא נדר. יגל המינתא, זה לא היה בן נזיר. והיינו פירוש יצא, כלומר שלא חל עליו הנזירות, והשתה אמי, והיה מתנה מה שכתוב בתורה, הוא דאין גילוח אלא במקדש. אומר התוספות, יש לי בעיה עם כל מה שאמרתי עד עכשיו, נכון? עד עכשיו אנחנו טענו שגם כאן בקידושים וגם בנזיר, אם מישהו אומר תנאי בעייתי, אז התנאי בטל והמעשה קיים. אומר התוספות, אבל יש גמרא אחרת במסכת נזיר, שבה אנחנו פתאום אומרים אם מישהו אמר תנאי בעייתי, אז התנאי בטל וגם המעשה בטל. יש לנו פה נזיר. שאומר, רי נזיר על מנת שגלח בבית חוניו. מה זה בית חוניו? פעם דיברנו על זה, אני לא אכנס לזה עכשיו. בסדר, בית חוניו היה סוג של בית, מין מיני בית מקדש שעשו במצרים. זה באמת סיפור מאוד מסובך, זה כמובן לא בית המקדש, והנזירות לא חלה, וזו בעיה מאוד מאוד גדולה. והוא מתנה, הרי נזיר על מנת שגלח בבית חוניו. אז אומרת שם הסוגיה, שהוא יצא, כלומר הוא לא, הוא לא נזיר, הנזירות לא חלה. שזה שונה ממה שראינו עד עכשיו, שמישהו אומר שהרי אני נזיר על מנת שאין לי, על מנת שישתה יין, אז הוא נזיר, והוא אסור לו לשתות יין. נכון, המעשה קיים, ופה פתאום אנחנו רואים גמרא שבה המעשה אינו קיים, אז התוספות אומר, רגע, אז המעשה קיים או המעשה לא קיים? תחליטו, עד עכשיו הסברתי למה המעשה קיים, פתאום אני רואה מצב שבו המעשה לא קיים. בא רי ועונה. אומר רי, ולא אמרינן מתנן מה שכתוב בתורה תנאו בטל, אלא היכא דמכוון לעקור מה שכתוב בתורה, אבל הטעם סבור שיש מצווה בבית חוניו, כמו בבית המקדש, ואין מצווה לעקור. איתלה למילף, מתנאי לבני גד ובני ראובן. אומר הרי, שימו לב, מתי אנחנו אומרים שהתנאי בטל והמעשה קיים? כשאנחנו מבינים שהאדם הזה שהתנה מתנה נגד התורה. אבל במצב הזה שבן אדם התנה שהוא יגלח לבית חוניו, זו פשוט הייתה טעות. הנזיר הזה, האדם הזה חשב שאפשר לגלח בבית חוניו. הוא לא הבין את המצב.
ולכן המעשה לא קיים, כי זה נבע מאי הבנה, זה לא נבע מהתנגדות. בוא רגע נחדד את מה שאומר רי. שיטת רי אומרת בעצם, שמה מקיים את המעשה? למה פתאום המעשה קיים? המעשה קיים כי התורה מתנגדת. כשמישהו מנסה לעקור דבר מן התורה, בזדון, כן? אז התורה מתקוממת נגדו ואומרת, על אפך ועל חמתך אני אחול עליך. לכן המעשה קיים. ואם אין את ההתנגדות הזאת, המעשה לא קיים, כי לא הייתה התנגדות. יותר מזה, זה אפילו מעורר מחשבה, מה יקרה אם יש מישהו שלא יודע שיש ארצות ועונה זה דאורייתא, כן? אולי לשיטת רי זה יחול. היא לא תהיה מקודשת, סליחה. למה היא לא תהיה מקודשת? כולו התכוון להתנגד. אולי הוא פשוט טעה. זה מה שעולה בשיטת רי. כמובן שזה משהו מאוד מאוד שונה ממה שאמר רבנו תם. אז בואו נסכם. השאלה שהטרידה את התוספות היא, בעצם שאלה כפולה. כן? השאלה הראשונה הייתה, איך יכול להיות שרבי מאיר אומר שהאישה הזאת היא מקודשת? לכאורה האישה צריכה להיות לא מקודשת. הבן אדם אמר במפורש שהוא לא מעוניין לקדש. איך המעשה קיים אם התנאי בטל? שאלה שנייה, אנחנו רואים בש"ס סתירה פנימית. לפעמים אומרים לנו שהמעשה קיים, ולפעמים אומרים לנו שהמעשה בטל. בנזיר בסוגיה אחת ובקידושין אמרו לנו שהמעשה קיים, כי האישה מקודשת, הנזיר הוא נזיר, ופתאום יש לנו את הסיפור הזה בבית חולון, שאנחנו אומרים שהבן אדם הזה הוא בכלל לא נזיר, איך אנחנו מתמודדים עם שני הצדדים האלו. אז רבנו תם, התשובה שלו הייתה, למה המעשה קיים? כשמישהו אומר גוזמה, הפלגה בדברים, אנחנו לא מתייחסים לדברים שלו, ולכן מבחינתנו הוא רק אמר שהיא מקודשת, הוא בכלל לא אמר את התנאי, כן, המילה מקודשת הוא אמר בכוונה משפטית כמו שצריך, ואת התנאי הזה, זה בכלל היה מין קשקושים שיצאו לו מהפה. ואנחנו חידדנו שמי שאומר את הדבר הזה זה חכמים, חכמים בוחרים לפרש כך את דבריו, כן, יכול להיות שבן אדם זה עומד וצועק, אני רציני, אני רציני, וגם האישה אומרת, כן, אני רצינית, אבל עדיין אנחנו נבוא ונגיד, סליחה, מבחינתנו זה לא רציני, זה לא משפטי, זה לא תקף, אבל המילה הראשונה שלכם הייתה רצינית, ולכן אתה נזיר, את נזירה, האישה מקודשת. ארי הלך לכיוון אחר לגמרי ואמר, כל הרעיון שהמעשה קיים, הוא לא נובע מהמילה שאמר האדם, כמו שאמר רבנו תם. הוא נובע מאיזושהי התנגדות של התורה למישהו שמנסה לשחק נגדה ולייצר משהו אלטרנטיבי. אז התורה מתקוממת ואומרת, סליחה, המעשה מבחינתי קיים. ולא מעניין אותה מה בן אדם חושב. כאילו יש קידושים שהם תלויים בדעת האדם, ויש קידושים שהם לא תלויים בדעת האדם. אם בן אדם מנסה להתנגד למוסד הקידושים, אז הוא יהיה מקודש על אפו ועל חמתו. שיטת רי בעיניי הרבה הרבה יותר קשה ומפתיעה, ושיטת רבנו תם היא גם, היא מעניינת, היא הרבה יותר נראה לי קל להבין אותה, אבל היא כן אומרת שיש פה איזושהי התערבות של חכמים בפרשנות של המילים שיוצאים לאדם מפיו. טוב, באמת לא יכולתי להתאפק שנעבור ליד התוספות הזה בלי קצת ללמוד אותו, ובהמשך יש עוד הרבה הרבה דברים מרתקים על זה. א', אני אומרת, מי שרוצה, מי יש לה כוח, שתקרא את התוספות וקצת תתרשם מהדיונים המאוד מאוד מעניינים שיש שם, ומי שלא, אני מקווה שבשנים הקרובות תזכה כן ללמוד עוד חלקים מהתוספות הזה, ואולי גם את כולו, כי כל אחד מהשלבים בו מעורר הרבה, הרבה מחשבה, הרבה דיונים על על התורה, על פרשנות חוזים, על תנאים, וגם היא עוסקת בתחומים שונים ומגוונים של התניות בתחומים שונים בתורה. אז אני מקווה ששמחתם כמוני לחזור לגפת וליהנות מדברי התוספות המהירים שנמצאים לנו בצדי הדפים, ואני מקווה שתמשיכו לעמול ולראות ברכה בלימוד שלכם במסכת כתובות. כל טוב.